וצריכה עמדה לך, אדם שהולך לרב, הוא מברך אותך, הוא לחץ על הכפתור, על השטקר של הברכה, אוקיי. אתה מחובר לתקע המרכזי? יש לך תקע, אוקיי, יש לך שלטר, אוקיי. אתה מחובר לתקע המרכזי, אתה מחובר לרידינג, למקור אנרגיה או לא? לקראת שבת לחוב ונלכה, אומר לו החפץ חיים, כי היא מקור הברכה, המקור של הברכה, החיבור האנרגיה של, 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 של כל הברכות נמצא בשבת. נמצא שאם אני אברך אותך ואתה מנותק מהשבת, כמה שאני ארים את השלטר, אני אשים לך יד על הראש ושמח ידו על ראש הפר, ואני רצה לו לחפר עליו, אני אעשה לך שמיכה בכל כוחי, אתה תישאר פר, שום ברכה לא תעבוד. שבת זה ערובה לברכה. שמעתם? מעשי ידינו כוננה עלינו. איך מעשי ידינו כוננה עלינו? ששומרים שבת, תהיה ברכה בידיים. ששת ימים תעשה מלאכה. מה זה תעשה מעצמה? אז הוא בא לחפץ חיים, בא אחד לאדמור, אומר לו, רבי, תראה, הוא מספר לו שהוא חולב, הוא לא יכול יותר ברכה. אמר לו, רב, אתה שומר שבת? אל תחזיר אותי בתשובה, ביקשתי רפואה. אמר לו, אני אגיד לך, זה לא שאני רוצה להחזיר אותך בתשובה. אני כן רוצה להחזיר אותך בתשובה, אבל זה לא העניין, תדע לך. כתוב, הגמרא מסכת שבת אומרת שמי שהולך לבקר חולה בשבת, לא אומר לו כדרך שאומר לו ביום חול. רפואה שלמה. לא. שבת היא מלזעוק, או רפואה כרובה לבוא. אומר לו, אדמו"ר, אתה יודע מה הפירוש של המילים? אני אגיד לך. שבת היא מלזעוק, אז רפואה קרובה לבוא. אם השבת לא תזעק עליך אצל הקדוש ברוך הוא שאתה מחלל אותה, אז רפואה קרובה לבוא. אבל אם השבת זועקת עליך שאתה מחלל אותה, יש לך בעיה, הסתבכת עם השבת, אני לא יכול לעזור לך. שבת היא מלזעוק ורפואה קרובה לבוא. אחים יקרים, כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת. מעשי הידיים מתברכים. אתה יכול לעשות הרבה הרבה עבודה. אתה יכול להביא הרבה כסף הביתה. אבל כשאין ברכה, רבותיי, הכל נעלם. אבל כשיש לך ברכה בידיים, גם אם תביא קצת, הקצת שלך מתברך. אתה בקצת עושה מה שאחרים לא עושים עם הרבה. ותדעו לכם, רבותיי, זה פלא פלאות. מי שחש את זה פעם בחיים שלו, לא יוכל להסביר את זה לאחר לעולם, וגם האחר לא יבין מה הוא מדבר איתו. כי יש ברכה. ברכת השם היא תעשיר. יש אנשים שיש להם מלא כסף, אבל אין להם ברכה. לא שווה כל הכסף שלהם. יש אנשים שיש להם קצת כסף, אבל הכסף מבורך. הקצת שלהם זה מעט שמחזיק את המרובה. אצל הקדוש ברוך הוא אין מעצור לשם להושיע ברב או במעט. שיש ברכה, רבותיי, זה נשפח. זה נשפח. וכשאין ברכה, רבותיי, הכל חסום. טק, טק, הכל נעצר. תהיה מחובר למי שאמר והיה עולם. תהיה מחובר לשבת. תהיה מחובר לתפילין, תהיה מחובר לקדושה.